שלום לכם, שבעה דפורנותא ממשיכים, ההפטרה לפרשת כי תצא גם היא באופן מפתיע מישעיהו מ' ואילך, דברי הנביא המנחם. והפעם נבואה ידועה מאוד שמשמשת גם כהפטרה לפרשת נוח, רוני עקרה לו ילדה פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני בעולה אמר אדוני. הנבואה נמצאת בתוך מרחב של מצב קשה מאוד, וזה ניכר בכל המושגים. היא נקראת עקרה לו ילדה, היא נקראת גם אלמנה. בפסוק ד' אומר לנו הכתוב כך בפרק נון ד', אל תראי כי לא תבושי, ואל תקלמי כי לא תחפירי וכו', כי בושת אלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד. כלומר, היא אלמנה ויש לה חרפה. בפסוק ו' התיאור אפילו יותר קשה, כי אישה עזובה ועצובת רוח, כך אדוני, ואשת נעורים כי תימאס. תראו כמה דימויים נשיים, כמה דימויים נשיים מתוך תמונה של קושי. אישה שלא יולדת, אישה אלמנה, אישה עזובה. יתרה מזו, הביטוי אשת נעורים כי תימאס הוא ביטוי חריף, משום שאשת נעורים בתנ"ך הוא ביטוי לקשר מיוחד. אישה שכבר מנעוריה זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, וכאן היא עזובה, היא אשת נעורים כי תימאס. התמונה היא תמונה קשה גם כשעוברים מן המטאפורה של אישה אל התיאור הממשי. הכתוב בפתיחה אומר, רוני עקרה לו ילדה. למי צריך להגיד רוני? למי צריך להגיד לשמוח? למי שהיא עצובה. והדברים מפורטים, כי רבים בני שוממה מבני בעולה אמר אדוני. כלומר, השממה גוברת על החיים, השממה גוברת על הבעלות, הבהות, זיקה. והתמונה הזו באמת תמונה שחוזרת הרבה בדברי הנביא המנחם, אולי זה רגע לפרוס את התמונה יותר רחבה. אנחנו מדברים על ימי גלות וצריך פה להבין את המשמעות שלהם בשני מישורים, במישור הפיזי, במישור המנטלי רוחני. אנחנו מדברים על מצב שבעצם ירושלים חרבה, המקדש נהרס, אין יותר מלכות בית דוד, צדקיהו המלך האחרון ובניו נרצחים לעיניו על ידי נבוכדנצר, ורבים נמצאים בגלות. אתה אומר לעצמך בתור אדם שיושב כאן במעלה גלבוע, גלות לא נורא, יעבור. אבל האנשים שנמצאים באותה תקופה הם אנשים שמעולם לא חוו גלות שבעקבותיה הייתה גאולה. זה לא נמצא להם בלקסיקון, הם לא ראו כדבר הזה. הייתה גלות ישראל, התפוגגה, התבוללה, נעלמה לשם בכל אזורי המזרח, והנה עכשיו קורה גלות שנייה, פעם שנייה. מי אמר שזה השתפר? מי אמר שזה יכול בעצם לשוב אל קדמותו? והתיאורים באמת תיאורים מאוד קשים, כי אנשים היו מיואשים, כי המצב היה ממש קשה. אבל הנבואה היא נבואת נחמה, ומתוך התיאור המאוד קשה הזה צומחת אמירה של גאולה. והכתוב אומר, הרחיבי מקום אוהלך, הוא יראה עוד משכנותייך יתו, אל תחסוך, יאריכי מיתרייך ויתידותייך חזקי, כי ימים ושמאל תפרוצי וזרח ירש ארץ, סליחה, וזרח גויים ירש, וערים נשמות יושיבו. כלומר, התיאור הוא תיאור של הרחבה, של גדילה, ושימו לב, קודם כל התיאור הראשון. התיאור הראשון הוא של אוהלים שמרחיבים, והפרשנים דנים, האם האוהל מתרחב, האם כמות האוהלים מתרחבת. הרחיבי אוהלך ויריעות משכנותייך יתו, אל תחסוכי, האריכי מיתרה, כשאני רוצה להגדיל את האוהל, אני מגדיל את מיתריו, יתדותייך חזק. הדימוי הזה הוא דימוי מפתיע, משום שלכאורה יש דימויים אחרים של עוצמה, של יציבות, של ישיבה. למשל, אם אני מרביץ בפוך אבנייך, כלומר חומות גדולים. התיאור הזה של אוהלים, בשלב הזה אני אומר שהתפקיד שלו לתאר פריסה, לתאר הרחבה. עיר, בוודאי בימי קדם, כשהיא מוקפת חומה, היא יכולה להיות איתנה וחזקה, אבל היא תמיד תהיה מוגבלת. משום שאתה לא יכול להקיף בחומה, ודאי לא באמצעים של פעם, אזור גדול מדי. והנביא פה רוצה להרוויח את ההתרחבות, את הגדולה. לכן דימוי האוהל
הוא דימוי שמתאים פה יותר מכל הדימויים, והוא הולך בעקבותיו, כי ימין ושמאל תפרוץ, כלומר הפריסה תהיה לכיוונים שונים, ואפשר פה להציע ימין ושמאל שני כיוונים, ואפשר להציע שימין ושמאל הוא שמות, שמות רוחות השמיים. כידוע שהמפה בימי קדם הייתה ממוזרחת אל פני השמש, ולכן צד מזרח נקרא קדם, בים המלך נקרא הים הקדמוני. אם אני עומד כשהפנים שלי מזרחה, הרי שדרום זה ימין, ימנים, תימנים, שמאל זה צפון, שימל בערבית, ומאחור הים האחרון, הים התיכון. הדבר הזה אגב משפיע על המילה אוריינט, אוריינטל, אוריינטציה. כלומר, מצד אחד זה מזרחי, מצד שני זה איפוס, כמו שהיום היינו משתמשים בביטוי, איבדת את הצפון, כי היום המפות מוצפנות דרך כוכב הצפון, אבל בימי קדם זה המזרחה, אז אפשר דרום וצפון, אפשר ימין ושמאל, עוד נשוב לאמירה הזו בהמשך. והכתוב אומר, וזרח גויים ירש, כלומר, עם ישראל ישוב אל אדמתו ויכבוש אותה, ערים נשמות יושיבו, תהיה התיישבות בכל ערים. אל תראי, כי לא תבושי, ואל תקלמי, כי לא תחפירי. מרוב אמירות, מעין אלה, אתה שומע כמה המצב קשה, וכמה העידוד חוזר ונשנה, כי לא תחפירי, כי בוש את אלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותך לא תזכרי עוד, כי בועלייך עושייך אדוני צבאות שמו, גואלך קדוש ישראל אלוהי כל הארץ יקרא, הקדוש ברוך הוא שהוא בעל העוצמה, שהוא האל הגדול מכולם, הוא זה שיושיע. וכאן מופיעה לפנינו אמירה שהיא אמירה ניגודית בין הגלות לבין הגאולה. ברגע קטון עזבתיך וברחמים הגדולים הקבצך, בשצף קצף הסתרתי פנייך רגע ממך, ובחסד עולם רחמתיך אמר גואלך אדוני. שימו לב לניגוד בין הגלות לבין הגאולה. רגע קטון זה הגלות, אבל אל מול זה חסד עולם. כלומר, הגלות היא רגע, נכון שהרגע הזה הוא קשה, נכון שהוא עורך שנים, אבל הוא רגע קטון בראייה רחבה, ואל מול הרגע הקטון של העזיבה, של העזבתיך, כמו שהוא אמר אישה עזובה, אל מול זה יש חסד עולם ריחמתיך, ואל מול המילים, כן, שצף קצף, עומדות המילים רחמים גדולים. כלומר, הנביא רוצה להמחיש את הפעם, לדעתי הוא לא רק רוצה לומר שיהיה טוב, אלא הוא נענה למציאות הקשה. הוא מכיר בה, אבל מצמצם אותה. הוא מבין שיש פה קושי, ולכן צריך לעודד, אבל הוא גם אומר, צריך לתפוס את הקושי בתוך, בפרופורציות, אל מול העתיד המובטח לנו. אני חושב שיש פה קודם כל, אמירה מעניינת של נביא שעומד מול משבר. כלומר, איך אתה מתמודד? שמולך עומד אדם שחש שחרב עליו עולמו. אתה צריך להכיר בכאב, להבין אותו, אתה צריך לעודד, אבל יש פה גם איזה יסוד של הקטנה, שאולי לא יכול לבוא כמשפט פתיחה, אבל בא בהמשך כאמירה, נכון, באמת המצב קשה, אבל בראייה רחבה הוא לא כל כך נורא אל מול מה שעוד יכול לקרות. וכאן הנביא אומר אמירה מרתקת ש... הפכה את הקטע הזה להפטרה של פרשת נוח, כי היא מזכירה את נוח, והיא נמצאת פה משום דברי הנחמה שלה. כי מי נוח זאת לי, וכאן אני חוזר אל המבול. המבול הוא אירוע מכונן, הוא מעין בריאת עולם, הייתי אומר החרבת עולם ובריאת עולם, ידוע יש הקבלות ספרותיות בין המבול לבין בריאת העולם, רוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואז צצים כל העצים, ואז היונה מביאה לזית, והתמונה היא תמונה של מעין בריאה חדשה, פה הובאו מילות הארץ, נאמר גם לאדם הראשון וגם לנוח, וכאן הנביא חוזר אל המבול, כי מנוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור נוח עוד, מנוח עוד על הארץ, כלומר, כשם שנשבעתי שלא יהיה עוד מבול, כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגאור בך, כי הערים ימושו, והגבורות תמותנה, וחסדים איתך לא ימוש, וברית שלו מי לא תמות, אמר מרחמך אדוני. הנוח הוא סיפור שמסתיים בשבועה, והשבועה היא שהקדוש ברוך הוא לא יחריב יותר את העולם במבול. ההקשר הוא אוניברסל, ההקשר הוא ראשוני כמאי, וכאן הנביא מגייס את האמירה הזו אל
הסיפור שלנו, אלא עידוד של שבי ציון. כמו שנשבעתי שמינוח לא ישובו, אני נשבע מקצוף עלייך ומגור בך. שימו לב איך נבואה, שהיא נבואה אוניברסלית, סליחה, שבועה אוניברסלית, הופכת להיות אמירה מאוד מאוד מקומית ישראלית, משמשת בניין אב ליחסי עם ישראל והקדוש ברוך הוא. והשימוש פה הוא שימוש מאוד מעניין. כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגאור בך. המילה לקצוף מחזירה אותי אל בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך. הקצף שהיה לא ישוב עוד. שימו לב לשימוש המכוון במילה הזו. אבל גם המילים מגאור בך הוא תיאור מאוד מעניין. אחד הדברים שבולטים בתנ״ך, הוא מדבר עליו, הנביא המנחם עוסק בו, הוא מיתוס המלחמה בים. בכל המזרח הקדום יש מיתוס כזה שהאלים נלחמים בים. המיתוס הזה נמצא גם בהוגרית, פה בכנען, דרך האל ים שמנסה לגנוב את היבשה בגלים המתפרצים אל החוף. הוא נמצא במיתוס למשל הבבלי, שהאל מרדוך מנצח את האלה, אלה תיהמת, שהיא אלת מים, קורע אותה לשניים ומקים עליה מקדש. הוא נמצא במקרא עצמו בדברי נביאים רבים. וכאן הנביא רומז לזה, משום שהמילה לגאור היא מילה שקשורה למיתוס המים. למשל, ניתן דוגמה, הנביא המנחם עצמו, כשהוא מדבר בנבואה אחרת, הוא אומר, מדוע באתי, כך בפרק נון פסוק ב', מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה, הקצור קצר עדים מפדות, ואין בי כוח להציל, הן בגערתי אחריב ים, אשים נערות מדבר, תבאש דגתה מעין מים, תמות בצמה. אני חוזר על המשפט, כי הוא ממש, הן בגערתי אחריב ים. כלומר, יש פה איזה משחק מילים, שבו הוא משתמש במילה גערה, בשני מובנים. גערה במובן של ביקורת קשה, עזה, חריפה כלפי עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אומר, כן נשבעתי, מקצוף עלייך ומגאור בך, אני אפסיק לגאור בך, אבל היא מגויסת מתוך אוצר המילים של המשפט כולו, של מי נוח, של מיתוס המלחמה בים, הקדוש ברוך הוא גער במים, עצר אותם במבול, והוא לא יגער בך ירושלים. והתיאור הוא תיאור של חסד עולם, כי הערים ימושו, והגברות תמותנה, יש רעידות אדמה בעולם, יש שינויים בגיאולוגיה של העולם, אבל חסדי מאיתך לא ימוש, ושוב חוזר אל רעיון החסד, שהוא רעיון מרכזי כאן בנבואה, ברגע קטון עזבתיך, ברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך. הדרך להבטיח חסד עולם, היא דרך דימוי הטבע. לפעמים, הדימוי הוא פוזיטיבי, כמו שיש שמיים וארץ, כך אני דברי לעולם, ולפעמים הוא הפוך, כשם שהערים והגבעות הם נעים לירידות אדמה, אולי דברים אחרים, אבל חסדי לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר אדוני מרחמך. הביטוי ברית שלום, ברית שלומי, מזכיר לנו את פנחס, אבל האמת היא שהוא נמצא במקרא בכמה מקומות, ועניינו ברית מובטחת, ברית שתתקיים, כך הנביא במקומות שונים. למשל, אם נסתכל בחזקאל פרק למד ד' בפסוק שם כ"ה, נוכל לראות ממש שימוש דומה. אומר לנו הנביא בחזקאל פרק למד ד' פסוק כ"ה, וחרתי להם ברית שלום, משפטי חיה מן הארץ. ברית שלום פירושה ברית שלמה, נוכחת, היא רחבה, אמיתית, יציבה, וזה מה שהנביא אומר לפנינו כאן. אם כן, אנחנו עסוקים בנבואת נחמה, שהיא נבואה שמתמודדת עם מציאות מאוד קשה, ומבטיחה חסד עולם, מבטיחה ברית שלמה. אם נקשיב רגע לאוצר המילים, למרקם המילים של הנבואה, נחוש שיש פה רמיזות ספרותיות למקום אחר. הכתוב אומר לנו, זרעך גויים יירש. כן? אנחנו שומעים את הנבואה, את התיאור הזה של הגאולה, והנביא אומר לנו, כי ימין ושמאל תפרוצי וזרעך גויים יירש,
וערי נשמות יושיבו. הביטוי הוא זרעך גויים יירש, הוא מזכיר מאוד לשון שנאמרת לאברהם אבינו, כך בבראשית פרק כ"ב, כשהנביא מתאר לנו, כשהקדוש ברוך הוא מברך אותו, כי ברך אברכך והרבה הרבה זכה ככוכבי השמיים וכו', וירא זרעך את שער יובל, הברכה הזאת הופיע גם אצל יעקב אבינו. אז יש פה איזה רמיזה, אבל יותר מזה, הביטוי הכרה לא ילד, מזכיר לנו את התיאור של שרה אימנו. שרה מופיעה כדמות עקרה, כך מופיע בפרק י' בבראשית, ותהי שרי עקרה אין לה ולד. וגם בבראשית פרק ט' ז' שעוסק בסיפור הגר, ושרה יש את אברהם לא ילדה לו ולה שפחה מצרית וכו' וכו'. כלומר יש פה כבר שני ביטויים שמחזירים אותי לאברהם אבינו, ואולי הביטוי השלישי הוא ימין ושמאל תפרוצי. אין, התיאור הזה הוא תיאור שנאמר לאברהם אבינו כשהוא נפרד מלוט. הכתוב מדבר על ימה וקדמה צפונה ונגבה, וכשחוזרת הברכה אצל יעקב אבינו, הרי שהיא ממש מדברת בלשון של פריצה אל כל המקומות, לפרוץ אל כל, אל כל הארץ כולה. הדברים נאמרים בפרק כ"ח ובפרק גם למדה כחלק מהברכות של יעקב אבינו. כלומר התיאור הוא תיאור של ברכות שניתנו לאבות בתוך מציאות בראשיתית. אולי עכשיו אפשר לחזור אל הדימוי של פסוק ב' שאותו הסברנו באופן מאוד מעשי, הייתי אומר ממשי. כשקראנו את הפסוקים הרחיבי מקום מועלך, וירוע ויראות משכנותך יתו אל תחסוכי, העריך עם היתרייך ויתידותייך חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי ופרצת וכו', אני חושב שיש פה חזרה אל ספר בראשית, שהיא מתעצמת כשאני שם לב שחוזרים לסיפור נוח. נראה שהנביא חוזר איתנו אל הבראשיתיות של הסיפור הישראלי והעולמי, אל היסודות של התורה. הוא בעצם יוצר פה תמונה של איתחול, בעצם יוצר פה תמונה שבה עושים ריסטארט של המערכת. כביכול ירושלים, שנמצאת במצב קשה ונורא, שהיא עקרה לא ילדה, שהיא אלמנה, שהיא אישה עזובה, שהיא אשת נעורים כי תימאס. התמונה היא התמונה הכי רחוקה שאפשר להעמיד מולנו. הכתוב בעצם אומר, נכון זה המצב, אבל זה רגע קטון, ועוד רגע יהיה חסד עולם, ובעצם תהיה פה תמונה של התחלה מחודשת של הסיפור. הפעם חוזרים אל אברהם אבינו, חוזרים אולי אל יעקב, חוזרים אל סיפור נוח, ולוקחים ממנו יסודות מחיים. היה מבול, אבל אנחנו לא נזכור את המבול, נזכור את השבועה על המבול, את ההבטחה שהמבול לא ישוב. היו ברכות לאברהם, אותן אנחנו נביא כאן, ונאמר שתזכה ירושלים להיות עיר של אוהלים, לא תהיה לה חומה, לא תצטרך להיות מוגנת וסגורה מפני אויבים, היא תהיה פרוסה, היא תפרוץ כפי שהבטיחו לאברהם ויעקב, היא תלך ימין ושמאל, ולכן הימין ושמאל הזה מחזיר אותי להבטחה לדיבורים של אברהם ללוט, עם השמאל והימין, הימין והשמאלה, כלומר דרום וצפון, הארץ תתפרס למקומות רחבים, וממילא בעצם יהיה פה ברית שלום, ברית שלמה ואיתנה. לעתים הדרך לחדד משהו, הדרך להניע תהליך היא לחזור אל הראשונות, כמו שלפעמים זוג חוזר אל רגע הפגישה, אל הפגישה הראשונה, או על האירוסים, או על סיפור החתונה, בעצם ירמיהו עושה את זה בפרק ב' שאומר, זכרתי לחסד נעורייך, אהבתי אותך לכתך החי במדבר, בארץ עזורה. לעתים החיים הם חיים שהם חיים של שבר, שהם חיים של קושי, שהם חיים שיש בהם חללים, והדרך הרבה פעמים היא ליצור תחושה של התחול, לחזור רגע אל יסודות, להשתמש רגע בלשונות קדומים כדי לעורר את התחושה שאפשר ליצור היסטוריה חדשה, אפשר להפוך את ירושלים להמשכה של העלילה של ספר בראשית.